סייעתא דשמיא, אנחנו נלמד היום דף אחד, כמו כל בית ישראל, דף נ"ה. רק שאנחנו בדף נ"ד עמוד ב' במשנה. אחד שור ואחד כל בהמה לנפילת הבור ולהפרשת הר סיני ולתשלומי כפל ולשבת אבידה, לפריקה, לחסימה, לכלאיים ולשבת וכן חיה ועוף כיוצא בהם. כי אין המונה מרשו לחמור אלא שדיבר הכתוב ומה הכוונה. הלא כידוע בענייני בור התורה כתובה כי פול שם שור או חמור. אמרנו שור ולא אדם, חמור ולא כלים. אבל מניין לנו כל בהמה, מניין לנו גם חיה ועוף. אז זה למדנו, אם אתם זוכרים כבר בגמרא בסוגיה הקודמת, מזה שכתוב, התורה מסיימת, כסף ישיב לבעלה. כל מי שיש לו בעלות על הממון הזה שניזוק, בעל הבור צריך לשלם. למעט מה שנתמעט, שור ולא אדם, חמור ולא כלים. אבל כל שאר הדברים יש להם בעלים ושווי של כסף, שניזוקו כל סוגי בהמות, ולא רק שור וחמור, כל סוגי החיות, בדרך כלל התורה שאומרת בהמה, אז היא כוללת גם חיה, והחידוש גם כל סוגי העופות. הגמרא כמובן שאלה על רבי, אם ככה למה צריך לכתוב חמור לפי רבי. אז אמרנו חמור דה רבי, דה בור אצל רבי, נשאר קשה אם אתם זוכרים שם. בכל אופן, זה המשנה אומרת, אחד שור ואחד חמור, אחד כל בהמה. כמו שהתורה פירשה שור וחמור, כמו שאמרנו כל בהמה וגם כל חיה כמובן. כל הדברים הללו, אפילו שהתורה אמרה שור או חמור, פירטה, הם שווים לכל הבהמות ולכל החיות במשנה מונה, הן לגבי נפילת הבור, חיובי בור, הן לגבי הפרשת הר סיני, שמה כתוב, אם בהמה עם איש, שאסור להם לעלות ההר, אם בהמה עם איש לא יחיה. זה מדובר לעלות להר סיני בשעת מתן תורה. היום אין שום קדושה להר סיני, פקעה קדושתו. אבל לשעתו, אפילו שהתורה כתובה עם בהמה, עם איש, לא תגיד לי רק בהמות, אבל חיות לא, לא. חיות הן בכלל בהמה. ולא רק חיות, אלא גם עופות. ולתשלומי כפל. גנב משלם קרן, וקנס משלם את הכפל. אפילו שכתוב משור ועד חמור, אמרנו שגם בהמה וחיה, שאר הבהמות והחיות שלהם תשלומי כפל, ולא, הגמרא תלמד אחר כך, ולמדה גם כן שמה, שלא רק שור וחמור, ולא רק כל חיה וכל בהמה, אלא כל דבר שהוא גונב, כל דבר שווה כסף שהוא גונב. אם הוא לא הודע, אלא באו עדים שהוא גנב, משלם תשלומי כפל. אפילו שכתוב משור רק חמור. ולהשבת אבדה, שוב, גם בהשבת אבדה, כתוב כי תראה את חמור אחיך או שאיו טועים בדרך, השב תשיבם. זה כולל כל דבר אחר. כל סוגי הבהמות, כל סוגי החיות, כל סוגי העופות, והגמרא אומר בה גם דברים אחרים, שהם לא בעלי חיים בכלל. כל דבר שיש לו בעלים, שניתן להשבה. לפריקה, מה זה לפריקה? כתוב, עזוב תעזוב עמו, אדם שרואה את חמור, כי תראה חמור אחיך, שהוא קורס תחת מסעו, אז צריך להרים אותו, את החמור. לעזור לאחיך להרים את החמור ואת המסע.
עזוב תעזוב עמו. זה נקרא לי פריקה, תפרוק ממנו את המסע כדי להעמיד את החמור. יש גם נטעינה, אם החמור הפיל את כל הסחורה שלו. אתה מצווה ללכת ולהטעין, לעזור לחברך, לעזוב תעזוב עמו, להטעין. אז צריכים להוסיף פה גם לפריקה וגם נטעינה, אפילו שנאמר שם החמור, הוא הדין כל בעלי חיים. חיה, בהמה, עופות. לחסימה, כתוב לו תחסום שור בדישו, כשהוא בשעת דישה, אל תחסום לו את הפה. זה לא רק שור, זה גם חמור, זה כל בהמה, וגם חיה, וגם עופות. לכלאיים, יש שני סוגי כלאיים. יש כלאיים של 4 בעלי חיים, שאסור להרביע שני מינים, אפילו שזה נאמר לגבי בהמות, הוא הדין חיה, כי חיה זה בכלל בהמה, והוא הדין עופות, כפי שגמרא תלמד, כל זה גמרא תלמד אחר כך, מניין היא גם חיה ועוף. שני מינים שונים, לא רק בהמה עם עוף, או בהמה עם חיה, אלא שתי בהמות ממין שונה, שור או חמור, אפילו שניהם טהורים, חייבים להיות אחד טמא ואחד טהור. שניהם ממין טהור, אבל הם שני מינים שונים. אם זה בבהמה, אם זה בחיה, אם זה בעוף, אסור להרביע אותם. יש גם כן כלאיים בהנהגה. לא רק להרביע אותם אסור, כתוב לא תחרוש בשור וחמור יחדיו, לאו דווקא בשור וחמור, אלא גם כן שתי סוגי בהמות שונים אסור לחרוש, או שתי סוגי חיות שונים, שלא לדבר על בהמה וחיה. אותו דבר בעופות, שני עופות שונים, שלא לדבר על חיה ועוף או על בהמה ועוף. הרמב"ם מסתייג, הוא אומר שלגבי להנהיג, אז רק בשור וחמור, כמו שתירי דיברה, אחד טמא ואחד טהור, אז אסור לשם לקשור אותם על מחרשה אחת ולחרוש ביחד, לקשור את שתי הבהמות, את שני המינים השונים. אבל אם שניהם טהורים, או שניהם טמאים, האיסור רק מדרבנן. זה דעת הרמב"ם, בסדר. כך או כך, ודאי שאסור לכולי עלמא מדרבנן, גם לפי הרמב"ם. אז גם לגבי ההנהגה. אגב, זה לאו דווקא עם קושרות על המחרשה. יש מי שרוצה להחמיר, אפילו אם הוא מוליך את שניהם בחבל אחד, גם כן אסור. רק הולכה. הולך ברחוב, עם שור וחמור, או עם שור ומין אחר ופיל, או אני לא יודע מה, שתי סוגי עופות, גם זה אסור. על אף שהתורה מדברת רק על שור וחמור, אבל הגמרא מרבה אחר כך לומדת, שלאו דווקא שור וחמור, אלא אפילו כל סוגי הבהמות וכל סוגי החיות והעופות. ולשבת, יש עניין של שביתת השבת, כי ינוח שורך וחמורך, לא רק השור והחמור חייב לשבת במנוחה בשבת, אסור לעבוד איתו, אלא גם כל שאר סוגי הבהמות והחיות והעופות. וכן חיה ועוף, המשנה עוד פעם מפרטת, לאו דווקא חיות, ולאו דווקא כל סוגי הבהמות, חוץ משור וחמור, אפילו שהתורה אומרת שור וחמור, אלא גם סוגי החיות, וגם סוגי העופות, כל כיוצא בהם. גם כן שניהם אותו דין. כל הדברים האלה שאמרנו. אם כן, למה נאמר שור או חמור, אלא שדיבר הכתוב בהווה. הכתוב דיבר מה שעושים בדרך כלל. אף אחד לא הולך לחרוש עם תרנגולת, או עם חיה, כלב. אלא בדרך כלל הולכים,
חורשים עם בהמות חזקות, שור או חמור, וכן על זה הדרך. אלה יותר מצויים לגבי כל הדברים שדיברנו. ולכן התורה דיברה, נקרא את התורה והעובד דיברה בדברים שנהוגים, אבל לעולם הוא הדין בשאר מיני בהמות, הוא הדין בחיות, הוא הדין בעופות. עכשיו גמרא תלמד את כולם. מניין היא שבכל הדברים הללו גם שאר בהמות, שאר מינים, והחיות והעופות הם בכלל האיסור, אפילו שנאמר בהם שור, או נאמר בהם חמור, או נאמר בהם שא. גמרא למדת אותם לאחד אחד. בנפילת הבור, אפילו שכתוב שור או חמור, אנחנו לומדים את זה כפי שלמדנו למעלה, כסף ישיב לי בעליו ככל דאית לבעלים, כדי אמרן, כמו שלמדנו בסוגיה הקודמת. להפרשת הר סיני כתוב אם בהמה עם איש לא יחיה. מה התורה הוסיפה אם? תכתוב אם בהמה או איש לא יחיה. מה זה אם? עוד פעם אם לרבות החיה, אם לרבות העופות. כי בהמה זה כולל, כל מקום שהתורה אומרת בהמה זה כולל גם חיה, והאם אני דורש אותו לעופות. אם בהמה עם איש לא יחיה וחיה בכלל בהמה. האם לרבות את מה שכתוב אם לרבות העופות. אז זה לגבי הפרשת הר סיני. לתשלומי כפל כדאמרינן, כמו שלמדנו בגמרא, על כל דבר פשע כלל כל דבר פשיעה. זה נאמר על שום הלחינה שצריך להישבע שלא פשע. כל דבר פשע, כל דבר שאפשר לפשוע בו, כל דבר פשיעה. אז מזה כל דבר פשע, כל דבר. שום הלחינה נשבע על כל דבר. אז אפילו שכתוב שם על שור וחמור, אבל זה כל דבר. להשבת אבדה, מזה שכתוב לכל אבדת אחיך. אז לכל בא לרבות את כל האבדות. בין אם זה החיה, בין אם זה עופות, וגם שאר אבדות של דברים אחרים. מטלטלים וחפצים אחרים. לפריקה, איפה לומדים שהזאת עמו, זה אפילו בשאר בהמות, ולא רק בחמור. יעליב חמור משבת. אמור שכתוב למעניינו אשורך וחמורך. והגמרא למדה שמה, הגמרא תלמד תכף, שלגבי שבת זה לא רק שור וחמור חייבים בשבת, בשבט, בשבת, אלא כל החיות והעופות. הוא הדין פה. לומדים חמור משבת. כמו שחמור אמור לגבי שבת כולל את כולם, ככה חמור אמור לגבי אבדה, חמור אמור לגבי הפריקה, כולל את כל החיות והבהמות והעופות. לחסימה, לומדים שוב גדרה שווה שור משבת. וגם את זה הגמרא תדרוש שבת גופה מנהלן. לכלאיים, אז זה תלוי. אם זה כלאיים דחרישה, ראינו שמנהיג אותם ביחד, אז לומדים שור משבת. אם זה כלאיים דארבעה, יעליב בהמתך משבת. כמו שכתוב, יתנו בהמתך, אז כולל גם את החיות, גם את העופות, הוא הדין פה. שואלת הגמרא, טוב, כל זה למדת משבת גזירת שבות. לגבי שבת מנהלן, אולי דווקא שורך וחמורך, אולי דווקא בכל בהמתך, דווקא בהמות ולא חיות ועופות. תתניא רבי יוסי אומר משום רבי ישמעאל בדיברות הראשונות. הרי פעמיים נאמרו הדיברות. גם בספר שמות, פרשת יתרו, גם בספר דברים, פרשת בית חנה. לוחות ראשונות נשתברו, שניות ברוך השם נשארו. אבל יש שינויים קטנים. אומרת הגמרא,
בדיברות הראשונות נאמר עבדך ואמתך ובהמתך. זה לגבי שביתת השבת. דיברות אחרונות כתוב ושולך וחמורך וכל בהמתך. יש לנו פה פעמיים כפילות. הרי כבר בדיברות הראשונות כתבת לי ובהמתך. למה אתה חוזר פה ואומר לי ושולך וחמורך? בשביל אתה מפרט לי, חישה וחמור זה לא בהמה? ובפרט שגם הפסוק הזה מסיים וכל בהמתך. עוד הפעם וכל בהמתך. כתבת לי כבר שולך וחמורך. ולא שול וחמור בכלל כל בהמה היו. למה יצאו? לומר לך. מה שול וחמור אמור כאן? זה חיה ועוף. מזה שכתוב פירט לך אותם שולך וחמורך, והגמרא תסביר למה זה כולל חיה ועוף. כיוצא בהן, אף כל חיה ועוף כיוצא בהן. שואלת הגמרא, מה לא? אני אגיד לך שלא. שהפירוט הזה של תורה שולך וחמורך היא לא באה לכלול את החיות ואת הבהמות ואת העופות. אולי מה שכתוב בהמה דיברות ראשונות זה כלל. אחר כך שולך וחמורך של דיברות אחרונות זה פרט. פרט הוא כלל, כלל הוא פרט, יש לנו דין כלל הוא פרט, אין בכלל אלא מה שבפרט. שול וחמור אין, מידי אחרינה, לא? אין לך בכלל אלא מה שבפרט, כשיש רק כלל הוא פרט. אז אם התורה פירטה, בהתחלה היא כללה כל בהמתך, ואחר כך היא אומרת שולך וחמורך, ואני אומר לך מה שהתכוונתי בהמתך, התכוונתי לשור וחמור בלבד. מאיפה למדת שאר מיני בהמות? ובכלל מאיפה למדת חיות? ומאיפה תלמד עופות? תשאלת הגמרא. אמרי, אמרו בבית המדרש, וכל בהמתך. הרי בדיברות האחרונות כתוב שולך וחמורך, וכל בהמתך. אז זה חזר וכלל. אז יש לנו דין של כלל ופרט וכלל. אז כשיש לנו כלל ופרט וכלל, אין אתה דן אלא כי אין הפרט. כל מה שדומה לפרט. מה הפרט בעלי חיים? זה כולל את כל סוגי בעלי חיים, אז לכן זה כולל גם בהמות וחיות. מה הפרט מפורש בעלי חיים? אף כל בעלי חיים. כולל חיות ועופות, כולל כאולה במובן, כל שאר הבהמות. מלבד שור וחמור. ומה הפרט מפורש? דבר שנבלתו מתאמה במגע ומסע, אף כל דבר שנבלתו מתאמה במגע ומסע. אבל העופות לא. שאלה מעין זו, אם אתם זוכרים, למדנו בסוגיות הקודמות. אם אתה כבר לומד, כלל הוא פרט הוא כלל, אין אתה דן אלא כי אין הפרט, אז צריך להיות כמו הפרט ממש. הפרט זה בהמות. בהמה מטמאת במגע ובמסע. בהמה כשהיא טמאה, דהיינו שהיא נטמאת, לא בהמה טמאה שאסורה באכילה, אלא שנגע בה דבר טומאה. אז גם מי שנוגע בנבלתה, או נושא את נבלתה, זה נקרא מגע או מסע, גם כן נטמא. זה היו בהמות. אבל בעופות אין לנו את הדין הזה. אז אולי עופות לא נוכל ללמוד מהכלל ופרט וכלל הזה, כיוון שעופות לא מטמאים במגע ומסע. אומרים כן לכתוב לכם על אחת פרטה. היא באמת היה כתוב רק פרט אחד. לא שור וחמור. אלא היה כתוב בהמתך בדיברות ראשונות, אחר כך בדיברות אחרונות שורך וכל בהמתך, אז אני אלמד רק מה שדומה לשור, או חמורך, מה שדומה לחמור. פרט מספיק אחד. כשהוא כותב שניים, אז כבר אתה לא יכול ללמוד שדווקא מי שמטמא במגע ומסע, מה שאומר לו. כי שתי פרטים באים לרבות את כל בעלי החיים. שואלת הגמרא, אני הרי חייב לכתוב את שניהם.
מה אתה רוצה שאני אקזז? את השור? למה צריך גם שורך וגם חמורך? אני צריך את שניהם. למה? אם כתב לכם על השור אבל מן הקרב לגבי המזבח, אז דווקא אותו, שם התורה החמירה. שהוא מטמא מגע ומסע. אבל כשלא קרב לגבי המזבח, לא. כתב לכם על החמור, שאפילו שהוא לא קרב, טמא מגע ומסע. לא. כתב גם חמור לגבי שביתת השבת, כן, כמובן. מי כתב לכם על החמור? אבל מן הקדוש בבחורה. החמור יש לו מעלה אחרת. פדיון פטר חמור. פטר הראשון של החמור קדוש. קדושת בכורה. צריך לבדות אותו בשה. הייתי חושב דווקא בחמור שיש לו קדושת בכורה, יש מצוות שבט, שבת, אבל בשור שאין לו קדושת בכורה, לא? כתב לך על השור. אז אם ככה, זה חוזר להיות כלל ופרט וכלל. אתה אומר תראה פרט למה? אמרתי לך למה צריך תראה פרט. אני ככה אז רק קושייה, אתה דע לי, רק אין הפרט. מה הפרט מטמא במגע ומסע? אף כל דבר בעלי חיים שמטמא במגע ומסע. לפוקה, עופות שלו מטמא במגע ומסע. אז רק קושייה מאיפה לומדים של עופות. הן לגבי שבת והן לגבי כל אלה שנלמדו משבת גזירה שווה. זה נותן השלכה לכל הדברים למעלה. חוזרת בהגמרא, לא, אתה צודק, לא לומדים את זה מכלל ופרט וכלל, לא מהלימוד הזה, אלא מזה שהתורה סיימה בדיברות האחרונות וכל בהמתך. זה וכל לרבות כל המינים, כי בהמתך כולל חיה, וכל כולל גם עופות. כל אחד, שנגמר, בכל אחד יכתוב עליך מנה כל ריבויהו. מה אתה רוצה להגיד? יש מה שכתוב כל, אז זה בא לרבות. זה לא בא לעשות לנו כלל אחרי הפרט. כלל ופרט הוא כלל. שהתורה באה לרמוז תלמוד רק כי אין הפרט. לא. זה אם לא יהיה כתוב כל. אז הייתי אומר שזה כלל ופרט הוא כלל. אבל כשבכלל האחרון כתוב וכל, אז אני מפריד אותו מהכלל ופרט הקודם, ואני אומר שזה בא רק לרבות. שואלת הגמרא, מה אתה רוצה להגיד? יש כל מקום שכתוב כל, אם זה ריבוי, ואז כבר לא דורשים כלל ופרט וכלל. הנה לגבי מעשר. במעשר שני, אדם יכול לבדות אותו. וצרת כסף בידיך, פודד כל המעשרות, מעשר שני שיש לו, לא יכול לעלות מסעיות של פירות, קשה לו. פודה אותם בכסף, צרת הכסף, לוקח את הכסף איתו, מגיע לירושלים, ואז הוא יכול לקנות מה שהוא רוצה. שור, יכול לקנות יין, יכול לקנות כל אשר תאווה נפשך. אז מה כתוב שם? רגע, במעשה דכתיב כל, בכל זאת דרשינן בכלל פרט וכלל. שכתוב שם הכל. כתוב בכל תאווה נפשך, ובכל זאת דרשנו שם כלל פרט וכלל. איפה? דתניא. ונתת כסף בכל אשר תאווה נפשך, כלל. בבקר ובצאן וביין ובשיכר, פרט. תורה פרטה. רק תוכל לקנות בקר, צאן, יין, שיכר. אחר כך כתוב, ובכל אשר תשאל לך נפשך, חזר וכלל. אז אם ככה יש לנו כלל ופרט וכלל, אתה דן אלא כן הפרט. מה הפרט מפורש? פרי מפרי וגידולו קרקע, אף כל פרי מפרי וגידולו קרקע. כל דבר. אז אם ככה, הרי שם גם כתוב כל,
אולי תגיד לי שהכלל האחרון שכתוב, ובכל אשר תשאל נפשך, זה בא לרבות, אבל זה לא בא לתת לנו דין של כלל ופרט וכלל. אמרי תרצו בית המדרש, בכל, אז זה נשאר כלל. נשאר כלל. אז זה נכלל בכלל ופרט וכלל. אבל שמה כתוב הרי בכל אשר תשאלך. מה שאני אמרתי, אצלנו הרי לא כתוב בכל, כתוב כל, בלי בכל. איך כתוב בפסוק? עוד פעם נחזור עליו למעלה. וכל בהמתך. יש הבדל אם כתוב וכל, או אם כתוב בכל. כשכתוב בכל אשר תשאל, אז זה לא בא לרבות. זה חלק מהכלל. כלל ופרט הוא כלל. זאת אומרת חזר וכלל. אבל כשכתוב וכל, שמה הרי כתוב לגבי שביתה וכל בהמתך בדיברות האחרונות, וכל הוא לא בא בשביל לחזור ולכלול כלל ופרט וכלל, אלא בא לרבות כל בהמה, וכל לרבות. אם בהתאמה, תירוץ שני, אולי תירוץ הזה דחוק, מה יש הבדל בין וכל לבין בכל, אם זה כתוב בו' או כתוב בב', בהתאם הכל נעמה כללה, אתה צודק. גם שכתוב וכל בהמתך זה אולי כלל. אז חזרה שאלה, כלל ופרט וכלל, אין אתה יודע כלל הפרט, ואז נמעט את העופות. ונגיע בשביתת השבת ונגיע בכל שאר הדברים, כי הם לא מתאמים במשא ומגע. אז לא נגיד לך כל זה כללה. מיהו? הכל דהכה, הכל בהמתך, שכתוב בדיברות האחרונות לגבי שבס, שביתת בהמה בשבס, זה בכל זאת יהיה ריבוי. למה? מדבר אליהם מכתב בהמתך. למה שינה פה? למה בדיברות האחרונות שינה מה שכתוב בדיברות הראשונות? עכשיו כתוב ובהמתך. למה פה כתבת ולכל בהמתך? באמת לאכול בדרך כלל לא בא לרבות, אלא הוא חלק מהכלל ופרט וכלל. אבל פה שנה, כי התורה שינתה בין דיברות ראשונות לדיברות אחרונות. עכשיו שאתה גמרא שאדם על כל ריבויה ובהמתך דיברות הראשונות ושור וחמור דיברות האחרונות למעני. עכשיו שכבר חידשת לי, שלומדים את כל החיות ואת כל הבהמות ואת כל העופות מזה שכתוב וכל בהמתך, אז אם ככה אני לא צריך קודם כל מה שכתוב בדיברות הראשונות. שאתה יודע אמר כל ריבויהו, אז למה בהמתך שדיברות, למה צריך להיות לי בהמתך בדיברות הראשונות? הרי כבר כתבת בדיברות האחרונות וכל, חול זה לרבות את כל הפסוקי הבהמות. ולמה צריך להיות כתוב ושור וחמור של דיברות האחרונות? הלא וכל כולל כל סוגי אחרת בבהמות. תראה הגמרא, למה צריך לכתוב שור וחמור? אמרי שור להגמורי שור, להגמורי שור, שור לחסימה. התורה כתבה שם שור וחמור, אפילו שלא הייתה צריכה לכתוב, כדי שנלמד גזירה שווה לגבי חסימה. נלמד שור שור, כמו שבשביתת בהמה בשבת ינוח שורך, הוא הדין יחד בחסימה. חמור, יגמול לחמור המור לפליקה. אז אותה הזו במוזין אמר לגבי חמור, נאמר לגבי חמור, אז נאמר חמור בשבת, גם כן, אז זה עומדים חמור חמור, שזה כל הבהמות, לא רק את החמור. מה שכתוב בהמתך, לגמורי בהמתך, איזה בהמתך? בהמתך לכלאיים, כמו שהסברנו.
יחי אם ככה, אם לאכול בא לרבות את כולם, אפילו אדם ניצר, אז גם אדם יהיה אסור לו לחרוש עם שור ביחד. קשר שור למחרשה, ואדם גם כן איתו ביחד חורשים. כתבת מה הפרט שהם? כתבת וכל בעתך. כולל כל סוגי בעלי חיים. כולל עופות, כולל חיות. גם בהמה, גם אדם. תכלול גם בן אדם. על המתנן, והרי יש לנו משנה מפורשת שאדם יכול לחרוש עם בהמה. על מתנן אדם מותר עם כולה לחרוש ולמשוך. אמר הפאפה פפולי ידה. הפאפה אומר, יש מקום ששמע חכמי פפולי, הם יודעים את התשובה. הם יודעים את המדע המילתא. ומנו, מי זה החכם הזה שנמצא בפפולי? רב אחא בר יעקב. הוא זה שיודע את הטעם. מה הטעם? אמר קרא למען ינוח עבדך ואמתך כמוך. מתי התורה הקישה את האדם לבהמה? זה לגבי מנוחת השבת, שביתת השבת. אז כמוך, כמו שאתה צריך לשבות, גם הבהמה שלך תשבות. אבל לשאר דברים, אין דבר כזה. התורה לא ריפתה או לא כללה את האדם עם שאר בהמות. כי האדם הוא לא בהמה ולא חיה ולא עוף. כן? להנחה הקשתי ולא לדבר אחר. לכן לגבי חרישה, הוא לא יקש לשור וחמור. לכן אפשר לחרוש אדם ושור, או אדם וחמור, זה לא משנה. אחרי שדיברנו על דיברות ראשון, דיברות אחרונות, כמה שורות של אגדה. שאל רבי חנינא בן עגיל את רבי חייא בר אבא, מפני מה בדיברות ראשונות לא נאמר בהם טוב? זה למעשה מדבר על הפסוק. כבד את אביך ואת אמך למען יאריכון ימיך. זה כתוב בדיברות ראשונות. בדיברות אחרונות יש תוספת. לא למען יאריכון ימיך, כתוב ויטב לך כל הימים. תוסיף לשון טובה. אז הוא שואל אותו למה לא כתוב טוב או דבר שהוא משורש הטוב כמו טובה. למה לא כתוב רק באחרונות ולא בראשונות? דיברות אחרונות נאמר בהם טוב. למה דיברות הראשונות לא נאמר טוב? ובדיברות אחרונות נאמר טוב, כמו שאמרתי לך, שהתורה הוסיפה למען ייטב לך וערכת יומים. ייטב זה מלשון טוב. בדיברות הראשונות זה לא כתוב. כתוב כבד אביך ואמך למען יאריכון ימיך. לא כתוב למען ייטב לך. מילה טוב לא, זה לא נכתב. שואלת הגמרא למה? אמר לו עד שאתה שואל אני למה נאמר בהם טוב, שואל אני נאמר בהם טוב בכלל. אבל במילים אחרות, אני לא איש אגדות. עד שאתה שואל אותי למה לא נאמר טוב בדיברות ראשונות ורק באחרונות, תשאל אותי בכלל אם אני יודע אם כשכתוב באחרונות זה טוב. רק כל המפרשים אמרו, מה, הוא לא יודע פסוק מפורש בתורה, שכל תינוקות של הטבע יודעים אותו. אז אמר שעמד בזה, וכל האחרונים עמדו בזה, מרן הבן איש חי בבן יהודה עמד בזה, לא ניכנס לזה. אמר בפשטות, שכאילו התכוון, אמר לו, אני לא מתעסק עם האגדות, לך לאלה שמומחים באגדות. לכן אמר לו, שאתה שואל אם הם טוב, שואל אם נאמר בכלל טוב. אם לא שאני יודע אם נאמר בהם טוב או לא, לא יודע בכלל. קלח, לך לבעלי אגדה. אצל רבי תנחום בר חנינא שהיה רגיל, אצל רבי יהושע בן לוי שהיה בקיא באגודה. תשאל אותם, הם בקיאים באגדה.
אז לגבי אמר לו, ממנו לא שמעתי. רבי יהושע בן לוי שהיה בקיא בהגדה, לא שמעתי פירוש בעניין הזה. אבל שמואל בר נחמן, אבל כך אמר לי שמואל בר נחום, אחי אמו של רב אחא ברבי חנינא. ואמר לי, אבי אמו של רב אחא ברבי חנינא. מה הטעם? שפה דיברות ראשונות לא כתוב טוב, ולגבי דיברות אחרונות כתוב ייטב לך, שזה מלשון ממקור של טוב. אמר לו, הואיל וסופן יישבר. דיברות ראשונות, סופן יישבר, התורה לא רצה לכתוב לשון של טוב, למען ייטב לך. וכי סופן ישתבר, מה יעבר? אז מה אכפת לי בגלל שסופן יישבר? אז צריך להעלים? לא יכול לכתוב למען ייטב לך? אם זה החלק של חלק בלתי נפרד ממצוות וברכת הכתוב, למה רק באחרונות? למה לא בראשונות? מעשות להשתבר, נו, אז מה הקשר? אמר רבה שחס ושלום פסקה טובה בישראל. אם הייתי כותב טוב, למען ייטב לך, גם בלוחות ראשונות, דיברות ראשונות, אז מה הייתי אומר? אחרי שהם נשתברו, נשתברה טובה. חס ושלום הלכה טובה מעם ישראל, פסקה טובה. לכן הוא כתוב בכלל לשון של טוב, הוא מתקרב ללשון, הוא משורש הלשון של טוב, זה לא נכתב בדיברות ראשונות. אומר רבי יהושע, בדיברות אני מתכוון, לא בספר. דיברות זה 10 הדיברות. כן. אומר רבי יהושע בן לוי רואה ט' בחלומו, מי שרואה ט', או ט' בחלומו, סימן יפה לו. שואלת הגמרא מה הייתה מה? הנה ממשו דכתיבתו, כי ט' כתוב עליה, היא לשון הראשונה של טוב. תראו לך ט', סימן טוב לך. אז אני הולך הראיה הפוכה, שט' אולי זה סימן אפילו לא רע. כתוב ותעתיה במטאטה, השמד. זאת אומרת, שמה כזה ברוך הוא אומר לגבי גלות בבל, אני אשמיד אותם כמטאטה. מטאטה, יש בו פעמיים ת', ט'. אז הנה, אתה אומר שט' מסמל על הטוב, ולכן מי שרואה ט' בחלום זה סימן יפה לו, אולי זה סימן רע. נראה את הט' שמתפרש להשמדה בר מינן. זאת הגמרא אחת ט' כאמרינן. יש הבדל בין ט' אחד לשניים. אצלנו פה זה ט' אחת. לכן זה טובה. לכן אנחנו דורשים את זה לטובה. ותירצנו מה שתירצנו. שהראשונות אמורים להשתבר, אז לא כתבו בהם. בשניות כן כתבו. אז הנה, יש לנו ראיה לכאורה שט' מסמל גם השמדה. אז איך זה סימן טוב? זה כבר אחת ט' כאמרינן. שכתוב רק ט' אחת. אבל בפסוק של ותיתתיה, לגבי השמדה, תתיה במטאטה פעמיים. שתי הפסוקים, שתי המילים האלה כתוב ט' פעמיים. ט' פעמיים זה סימן רע. אבל ט' פעם אחת זה סימן טוב. שזה גמרא, מה טוב? ט' אחת כמה שזה דוד לטובה? לכם שרואה ט' סימן יפה לו? לא יש לנו בפסוק באחד טומאתה בשוליה, זה גם כן מתחיל בט'. באמת הגמרא ט' ב' כאמרינן. למען ייטב לך. תו זה ט' וב'. שכתוב שתי אותיות. אני אמרתי, לא מי שמסתכל רק על האור ט' בחלום, אלא ט' עם ב'. תו. אז זה מתפרש רק כטוב.
אתה לא יכול לפרש אותו להשמדה חס ושלום של ותיתתיה במטרתיה. אתה אומר לי שלא, לא רק בטית. בטית זה לא סימן יפה, כי זה יכול להיות טומאתה ושולח. אבל טית ובית ביחד, זה לשון של טוב. שואלת הגמרא עדיין, גם מצאנו טית ובית, של לשון פורענות. תבעו בארץ שעריה. אז זה שם כתוב בית, תבעו בארץ. יש... אפילו במילה הראשונה, תבעו, מה זה תבעו? תת ובית. אם כן, גם תת ובית יש בה פורענות. תבעו בארץ שעריה. אז איך אתה אומר, מי שרואה תת ובית בחלום, סימן יפה לו. אלא אילו פתח בו הכתוב לטובה, תחילה שמבראשית עד וירד, כי אם תאול לא כתיב תת. תקחו את התורה עד ויהי ערב, ויהי בוקר וכולי, עד שכתוב שמה, והנה וירא, הנה טוב, טוב מאוד. מילה הראשונה שנכתבה בתורה, תת הראשונה שנכתבה בתורה, מדברת על טוב, כי טוב. ממילא גם אם היא מתפרשת לפעמים למילים הפוכות, כגון טומאתה בשוליה וכו' וכו', אבל כיוון שהתורה גילתה דעתה, שהיא מתחילה בטית על רגל ימין, סימן שאצלה טית זה קודם כל סימן טוב. קורה שזה גם כן, ברמינן יש בו מילים של פורענות שמתחילות בטית. אבל פה אנחנו אומרים כיוון שפתח בו הכתוב בתורה בטית לשון של ברוכה, לכן הוא מתפרש תמיד לטובה, גם אם מתפרש טובה, גם אם במקומות אחרים הטוב, המילה טוב או האותת יכולה להתפרש דברים אחרים, כמו שלמדנו לחומרה, להשמדה וכו' וכו'. זאת אומרת, עם אחרות, בגלל שהתורה פתחה לראשונה את האות ט' בטוב, אז אתם סימנתם אות ט' זה טוב. גם אם לפעמים מתפרשת גם לדבר לא טוב. בבראשית עד וירא אלוהים את האור, לא כתיב טוב. רק כשכתוב וירא אלוהים את האור, כי טוב, פעם ראשונה. אז לכן התורה גילתה לנו שט' זה טוב, בגלל שהתחילה בזה. היא התחילה את המילה הראשונה בטוב. ואמר רבי שמעון לוי, זאת אומרת, המילה הראשונה של ט' שנכתבה בתורה, התחילה כבר בטובה. ואמר רבי שמעון לוי, הרואה הספד בחלומו, חסו עליו מן השמיים. כי לא היה חיה בר מן המיטה, והיו צריכים להספיד אותו. אומר לך הקדוש ברוך הוא, אני אראה לך את ההספד בשמיים, אתה לא צריך לעמוד בשביל זה. לכן, מי שעשה את זה, פטור. לא, לכן, אומר רבי שמעון לוי, הרואה הספד בחלומו, חסו עליו מן השמיים, חסו עליו מן השמיים. שיראו לו את ההספד, ופדעו אותו מזה. וענה מילא בכתבה, רק אם הוא ראה בחלומו את המילים, את ההספד, כתוב בכתיבה, הספד, אז זה חסו עליו, פדעו אותו. אבל אם הוא חולם על מאורע של הספד, זה... לא יודע אם לקרוא לזה סימן רע, אבל זה בטח לא הסימן טוב שמתכוונים עליו פה. מה שמתכוונים פה סימן טוב, שרואה רק את המילה של הספד כתובה, זה הכל. כל זה בחלום. וכן חייב עוד כזה בעין אברהם של הקיש, כי מה שאמרנו שגם חייב ועוף אסורים בכלאיים, ברש הקיש לחדש, לכאורה לחדש. תרנגול תו הזה פסיוני, זה כלאיים זה בזה. זה פשיטה, שואלת הגמרא.
זה שלושה מיני סוגי עופות שונים, תרנגול או טווס או פסיוני. זה פחות או יותר, פסיוני זה סוג של סלב. אם כן, מה בראש הקיש לחדש? שאסור להרביע או להנהיג כל דבר שעצרנו אותו בכלאיים. אסור להרביע או להנהיג תרנגול עם טווס, או טווס עם פסיוני. שניים מתוך השלושה האלה לא יכולים. לא יכולים להרביע אותם. זה כלאיים. זה כבר פשיטה פשוט, זה מינים שונים. אתה חושב תרנגול טווס, או טווס לציפור סלב קטנה, או מערב חביבה משום דרבו בעדי הדד, מאות דמה מן אחד, הוא כמה שמעלה. זאת אומרת שהם חיים ביחד, גודלים ביחד. אז הייתי חושב שכיוון שהם ביחד כל הזמן, הם נחשבים למין אחד, ואז אפשר להרביע אותם ביחד, או לחרוש בשניהם ביחד, כמה שמעלה. לכן בריש לקיש בשמיע לנו, שאינו נקראים מין אחד, אלא הם שלושה מינים סוגים, ונוהג בהם דין כלאיים. או אמר שמואל, שמואל אומר דבר דומה לגבי אבז, אבז ואבז הבר, כלאיים. יש לי אבז ביתי, יש אבז שמגיע מההפקר, מן הבר. אם הרביע את האבז האבז הפשוט עם טווס או עם פסיוני, אפילו שהם גודלים ביחד, הם נחשבים למינים שונים ולכן אסור. מתקיף לי שואל אותו, סליחה, לכן בשמואל, סליחה, זה עברנו דברי ריש לקיש. אמר שמואל, אבז ואבז, הבר, כלאיים זה בזה. יש שני סוגי אבזים. יש אבז ביתי, יש אבז הבר, שחי בטבע. אם הרביע אותם זה בזה, חיים משום כלאיים. חיים שני מינים. מתקיף לרבא בר רנה, מה הייתה מה, הנה משום די אריכו והאיזות ארכוה, בגלל שזה חותמו ארוך וזה חותמו קצר, לכן עשית בהם שני מינים ועשרת אותם מכלאיים, אלא מה אתה גם לפרסה וגם לתאיה, גמל פרסי או גמל ערבי, שהצוואר שלהם שונה, זה יותר דק, זה יותר עבה, גם כן יהיה אסור להרביע, הרי שניהם גמלים. שינוי איברים, זה יש לו אף ארוך, זה יש לו אף קצר, זה לא עושה את זה לכלאיים, עם כל הכבוד. אז למה אסרת את אבז עם אבז הבר משום כלאיים? הנה בגמלים לא אומרים את זה, אפילו שיש שינוי בגוף שלהם, שונים בגופם. אז אם ככה, אם אתה רוצה לאסור לי אבז בגלל שזה פה ארוך, זה פה קצר, למה אתה לא עושה גמלים? אבל גם שמה, זה יש לו צוואר קצר, יש לו צוואר ארוך, וזה לא יכול להיות, כי לא שמענו ולא ראינו דבר כזה שגמלים, שגמל ערבי לא יכול, אפשר להרביע אותו עם גמל פרסי. אז מה, תגיד לי שהם כלאיים בגלל זה? לא, ודאי שלא. לא עלה לדעת שנעשה מהם כלאיים, בגלל שינוי צורת הגוף. אז למה באבז כן עשתה מהם כלאיים? אלא אמר רבי, זה בצו בחוץ, זה בצו בפנים. זה לא רק שינוי שנראה בגוף, כמו בגמלים, לא. זה הביצים שלו מבפנים, זה מבחוץ, אז זה נראה כשני מינים שונים לגמרי. ולכן אבז באבז זה בכלאיים. אבז עם אבז הבר. רבא אמר, הטעונה חדה ביעתה בשכלה, והטעונה כמה ביעתה בשלטי שכלה. הוא מביא הבדל אחר. לא ההבדל שאמרנו שזה בצד בחוץ וזה בצד מבפנים, אלא זה
על הנקבות של האווזים הוא מדבר עכשיו. נקבה של אווז בר היא יכולה להחזיק רק ביצה אחת בבטן אצלה. היא לא תיצור את הביצה השנייה כל זמן שהביצה הראשונה לא יצאה. מה שאין כן אווז הבית, לא אווז הבר, יכולה בבטנה כמה וכמה ביצים. אומר רבי ירמיה אמר ריש לקיש אמר רבי שני מינים שבים לוקה, אפילו שלא כתוב בכלל, כתוב בהמתך, בחיה למדנו, אמר לה לאיסור כלאיים. אבל הים, דגים שבים אסור להרביע שניהם, שני סוגים ביחד, הוא אומר כן אסור. מישהו אומר שני מינים שבים לוקה. מטעמה אמר רבא חבר רבא, משמי דאולה, עטיה למינהו למינהו. פה כתוב למינה, פה כתוב למינהו, כמו ששם אסור להרביע שני מינים בחיה ועוף ובהמה, הוא הדין גם כן בדגים. באי רחבה, המנהיג בעיזה ושיבותה. אמרנו שבכלאיים לא רק 4 אסורה, גם הנהגה להנהיג. יש מי שאומר להנהיג במחרשה, ויש מי שאומר עצם העובדה שהוא מוליך אותה. ביחד זה גם כן כלאיים. מה דין אדם שהנהיג דג עם עז? איך אפשר להנהיג? אפשר לחרוש עם דג עם עז ביחד? לא. הרי הדג לא יכול לחיות אלא במים, והעז רק על היבשה ולא במים. אז אחד באמת הלך על היבשה, והדג סחב איתו יחד את הזו, כאשר הוא בתוך הים, בתוך המים. האם יש בזה משום כלאיים? מי אמרינה כמה דעיזה לא נחית בים, ושיבותה לא סליק ליבשה, כל אחד חי במקום אחר, אז לאו כלום עביד. אז לא שייך בזה כלאיים. למה? כיוון שהוא עושה את זה בשני תחומים שונים, פה במים ופה בים, פה בים ופה ביבשה. אז לא, אולי בזה לא ישך איסור של להנהיג כלאיים. או דילמה שתמיה כמנהיג, מה זה משנה? סוף סוף עכשיו אתה רואה שהוא כן מנהיג את שניהם. מתקיף לרבינה למעטה חיבר חיתן, לפי דבריך שאתה רוצה לומר לי, שאתה מסתפק, אם מותר, בכלל הסופק הזה, אם מותר להנהיג עז ודג, בגלל שהדג במים והעץ על האדמה, אתה מסתפק אם זה נקרא להנהיג אותם יחד או לא? איזה ספק זה? אז אם ככה גם חיטה ושעורה, נוכל לזרוע חיטה במקום אחד, ושעורה סמוכה לה, אבל חוץ לארץ, הלך על הגבול שמפריד בין ארץ ישראל לחוץ לארץ, ושם חיטה פה בארץ ושעורה בחוץ לארץ, שהם קרובים קרבה של כלאיים. אז מה? שמה גם כן תגיד לי, מה אתה חיבר חיטה ושעורה בידו וזרע חיטה בארץ ושעורה בחוץ לארץ, גם כן יהיה חייב? ודאי שיהיה פטור. זה שתי רשויות שונות. אז גם פה, הים והיבשה, זה שתי רשויות שונות. אז למה אתה אומר לי שעז, שחרש הוא הנהיג עז עם דג, הלוא הדג שוכב במים, תוך כדי הנהגה שמנהיגים את שניהם יחד, וזה הולך על האדמה. כיוון שכל אחד צועד על שטח אחר, סוג אחר, זה מים, זה ים וזה יבשה, אז אז אתה מסתפק. האם אנחנו בגלל זה ניתן להם דין של כלאיים? נאמר לא, זה שתי רשויות עם כלאיים. מקשה לו, הנה בבקשה, חיטה ושעורה, יעלה על הדעת שנחייב אותו,
הרי שמה זה שתי רשויות שונות. פה זה הארץ, פה זה חוץ לארץ, אפילו שהם סמוכים. לא חייבים מכלאיים כזה דבר. אז גם שמה. ים ויבשה זה שתי רשויות שונות. אז יהיה מותר, למה אתה בכלל שואל? אמרי בבית המדרש אמרו לו, מה אתה משהו חיישת? אתם ארץ מקום חיובה. חוץ לארץ זה לא מקום חיובה. פה בארץ שהוא זורח חיטה בשטח של ארץ ישראל והשעורה בשטח שחוץ לארץ, אפילו שהם סמוכים זה לזה ואפילו ששניהם אדמה, זה נחשב שתי רשויות, כי זה שטח חיוב וזה שטח פטור. אז שמה באמת יהיה פטור, זה לא יהיה כלאיים. אבל ים ויבשה, מה זה משנה? שהעז ביבשה והדג בים, זה שתיהם שטח אחד. זה לא שתי רשויות שאחד מהם מופקעת לגמרי מדין כלאיים, הרי מותר זו רק כלאיים בחוץ לארץ. פה בכלאיים, כיוון שבחוץ לארץ אין דין כלאיים בכלל, רק בארץ ישראל, אז לכן זה עכשיו שתי רשויות. מה שאין כן בים וביבשה לגבי הנגד כמו שאמרנו. הדרן הלך שושן הגעת הפלט על השושן של התורה. הכונס. הכונס לא נדיר. פה הגמרא תדון מתי אדם חייב בנזקי בהמתו, כשהוא לא שמר אותה. אבל אם הוא שמר אותה כראוי, פטור. מה זה נקרא כראוי? זאת השאלה שלנו. מי שכונס צאן לדיר ונעל בפניה כראוי. מה זה כראוי? זה שמירה פחותה. שהעמידה, הדלת הזאת, העמידה ברוח מצויה, ולא עמידה ברוח שאינה מצויה. ויצאה והזיקה, פטור. סימן שהתנא הזה סובר, כלומר תמיד זה כמו רבי יהודה, שלגבי שמירת נזיקין מספיק שמירה פחותה. הן לגבי שור המועד בקרן, והן לגבי שן ורגל, שהם תמיד מועדים. אבל לא נעל בפניה כראוי, אפילו שמירה פחותה לא עצרה. יצאה והזיקה, אז הוא חייב. אבל אם הוא עשה שמירה פחותה, כבר פטור. נפרצה בלילה. הוא נעל כראוי ונפרצה בלילה, הוא לא ידע. או שפרצו על ליסטים ויצאה והזיקה, גם תפטור. הוא עשה את השמירה שלו. הוא לא יודע שנפרצה, או שליסטים פרצו. אבל אם הוציאו הליסטים, ואז הבהמה הזיקה, אז הליסטים חייבים. הניחה בחמה, זאת אומרת, גם כאשר הוא נעל אותה כראוי בדלת שעמידה ברוח מצויה, אבל הניח אותה בחמה. חם לה. כיוון שחם לה, אז היא תמצא פתחים תמיד להימלט. פתחי מילוט. אז פה יהיה חייב כאילו ששמר אותה בנעילה שהיא לא כראוי. כי הראוי פה לא מספיק, כי היא תמיד תחפש את הפתח מילוט. או לחילופין, מסר אותה לחירש שוטה וקטן. אמרת, תשמרו אותה. לא נעל אותה, אלא מסר אותה, גם כן יהיה חייב. למה? כי חירש שוטה וקטן יודעים לשמור. אבל אם מסר אותה לרועה, נכנס הרועה תחת הרועה כבר אחריי, לא אני. נפלה לגינה ונהנית. פה שתי סוגי הנאות מהנפילה שלה. או נהנית שהחבטה שלה לא הייתה חבטה גדולה, כי היא נפלה על פירות, אז צריך לשלם את הנזק שהזיקה את הפירות. היא נהנתה. או שאחרי שהיא נפלה, התחילה לאכול בפירות. משלמת מה שנהנית. דיינו, מה שהיא אכלה צריכה לשלם, או מה שהיא קלקלה בנפילה שלה. ירדה כדרכה, שזה שן ורגל כדרכו, והזיקה, דיינו, יצאה כדרכה לשדה אחר, או ביער בשדה אחר, משלמת מה שהזיקה. לא מה שהיא נהנתה, אלא מה שהיא הזיקה, שזה יותר חמור. כיצד שלנו שהזיקה, שמין ביציה באותה שדה, כמה הייתה יפה וכמה יפה עכשיו. שמעון אומר לא, אין הבדל. אם היא אכלה פירות גמורים, שלם פירות גמורים. אם זה עשה עין, שעתיים.
עכשיו הגמרא תדון מה זה שמירה כראוי. תנו בנה זו כראוי וזו שלא כראוי. תל שיכולה לעמוד בלוח מצויה זהו כראוי. שאין יכולה לעמוד בלוח מצויה זהו שלא כראוי. אומר רב מנה בר פת ישמנתנא מועד. מי זה התנא שסובר שמועד סגלה בשמירה פחותה? הרי פה מדובר על כל סוגי השמירות, גם מקרן. בשן ורגל הרי תמיד המועדים גם כן. אז מי אמר, מי זה התנא שאומר שמספיק שמירה פחותה במועד, היינו בשן ורגל או בנגיחה בשור מועד? מי זה? רבי יהודה. אז כן ממנה המשנה שלנו גם כן רבי יהודה דתנן. קשרו בעליו במוסרה, זה חבל רגיל. ונעל לפניו כראוי בשמירה פחותה, כמו שהמשנה אמרה, שעמידה בפני רוח מצויה. ויצא והזיק, אחד תם ואחד מועד, חייב דברי רב מאיר. רב מאיר מחייב שמירה מעולה. לגבי קרן לפחות. בין בתם בין במועד. רבי יהודה אומר לו, בתם שמירה מעולה, אני מסכים איתך. במועד לא. כי בתורה כתוב לגבי שור מועד ולא ישמרנו בעליו. רק אם הוא לא שומר בכלל. משמע אם הוא שמר אותו אפילו שמירה פורטה זה מספיק. זה קצת תמוה. שלפי רבי יהודה בשור תם אתה צריך שמירה מעולה. אם לא אתה חייב. מה זה שמירה מעולה? שהעמידה אפילו ברוח שאינה מצויה. בשור מועד מספיק אפילו שהעמידה ברוח מצויה, זה לא צריך יותר מזה. אז הסברנו בגמרא שמה שהסברנו, פלפלנו והסברנו, שרבי יהודה אומר לו, על החצי נזק של תם, הוא יהיה חייב אם הוא לא שמר כראוי דיינו בשמירה מעולה, כי הוא מודה שצריך שמירה מעולה, בנזוקין של קרן צריך שמירה מעולה. ומה שאני פתרתי את המועד משמירה מעולה ומספיק שמירה פחותה, זה כדי להתחייב על החצי השני. תורה לא חייבה את החצי השני של שור מועד, אלא אם כן לא שמרת בכלל, אבל שמרת שמירה פחותה, אתה כבר פטור ממנו. ואז מובנים דברי רבי יהודה. בכל אופן רב מאיר לא מחלק בין תם למועד, רבי יהודה כן מחלק. המשנה שלנו נראית כמו רבי יהודה. רב אליעזר אומר, אין לך שאין לו שמירה אלא סכין. מועד, אין לו שמירה בכלל, לא ברוח מצויה ולא שאינה מצויה, אלא סכין, רק לשחוט אותו. אי אפשר לשמור עליו. לכן תמיד הוא יהיה חייב עליו, גם אם הוא שמר אותו כראוי. כראוי, זאת אומרת, אפילו שמירה מעולה שעומדת בפני רוח שאינה מצויה. אז אם כן, ככה רב מני מעמיד את זה כמו רבי יהודה. גמרא חולקת עליו. חולקת על רב מני הזה. זאת אומרת, אפילו תאמר רבי מאיר, לעולם נאמר את המשנה כמו רבי מאיר. ופה המשנה מדברת בשן ורגל. היא לא מדברת בקרן. קרן, רבי מאיר אמר שצריכים שמירה מעולה בין ביתם בין במועד. הוא אמר, מה לגבי תם צריכים לשמור שמירה מעולה, אבל בחומר בשור מועד, כמו שלמדנו בגמרא למעלה. אבל בשן, מספיק שמירה פחותה לכולי עלמא, גם רבי מאיר מודה. כמו שכבר תלמד תכף. של כל ארבעת הדברים הללו, שן ורגל ובור וכולי, התורה מסתפקת בשמירה פחותה. אז לכן המשנה פה מדברת רק על שן וקרן, על שן ורגל. הזיקה בשן ורגל. לכן אם שמרת כראוי, פטור. מה זה כראוי? רוח מצויה. מספיק שמירה פחותה. שמירה מעולה, לא צריך. אבל העולם בקרן כן צריך. מה שרבי מאיר אמר, דיבר לגבי קרן, לא דיבר פה. אז המשנה יכול להיות גם כמו רבי מאיר. פשוטים רבי מאיר שן ורגל, התורה מייתה בשמירת אדם ורבי אלעזר. אמר אליו, במתניתת תנא ארבעה דברים, התורה מייתה בשמירתן ולא הן בור. התורה אמרה מספיק שמירה מועטת. בור, שכתוב וכיסהו. אדם חפר את הבור, קרא את הבור,
אחר כך רק כיסה אותו בכיסוי, זה נקרא שמירה. ולא יחסנו, אז יהיה חייב. יחסנו פטור. למה? זה אולי שמירה מעולה, תמלא אותו בחול בחזרה? לא, כבר לא צריך. או אש, כמו שגמרא תלמד אחר כך, אם הוא מבעיר את האש בידיים, אבל אם הוא שומר קצת על האש שלו תלך, זה מספיק. או שן ורגל, גם כן שמירה מועטת. עכשיו גמרא תסביר את כולם. מה שהסברתי בעל פה פחות או יותר, הגמרא עכשיו תסביר את זה בפנים. בואו דכתיב כי יפתח ישבור, או ככלה ישבור, ולא יחסנו. הכיסה הוא פטור. מספיק שתכסה אותו במכסה, גם בלי למלא את האפר. אש יכתיב שלם מבעיר את הבעירה. עד תעשה כאין, עד דאביד כאין מבעיר. מי שרוצה להבעיר, הוא לוקח את האש איתו בידיים ומבעיר. רק זה יהיה חייב. או אם שמרת שמירה, לא שמרת בכלל, אז נקרא כאין המבעיר. אתה כאילו הבערת את הבעירה בעצמך. אבל אם שמרת אפילו שמירה פחותה, אז זה כבר לא נקרא מבעיר את הבעירה, אתה לא עשית מה שמבעיר עושה. מבעיר לא שומר את האש, הפוך, מוליך את האש. אותו דבר בשן, הכתיבו ביער בשדה אחר. עד דאביד כי אין הוא ביער. שהוא מוליך את הבהמה שלו בידיים. או אם לא שומר אותה בכלל, אז זה נקרא כמוליך. אבל שמר קצת, אז נגמר, אז זה נקרא הוא ביער. רגע לכתב ושילח. עד דאביד כי אין ושילח. שהוא שולח אותה. הוא לא שלח אותה להזיק. אז אם לא שמרת בכלל, אז זה כאילו שלחת להזיק. אבל שמרת שמירה פרוטה, זה כבר לא נקרא ושילח. וכן הוא אומר שחרר הרגל, השור והחמור, וביער זה השן, וכן הוא אומר כאשר יבער הגלל, עטומו. דמא דאביד כן ושילח. וביער. לא אביד, לא. לכן, הכתובה אומרת, מספיק שמירה פחותה. אמרה והמתנית הינה מדייקה. אז המשתה יכול ללכת כמו רבי מאיר. שכל ארבעת הדברים האלה מספיק שמירה פחותה. היא מדברת על בשן ורגל, לא מדברת על קרן. ברא בא ואומר, גם המשנה מדויק כך, שמדובר על שן ורגל ולא על קרן. תקטני צאן, נרדי בשור כעסקינן. עד עכשיו כל הזמן דיברנו שור, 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 שור. פתאום עכשיו מדברים על צאן, מה קרה? בצאן אין קרן. אז כאילו אנחנו מדברים עכשיו רק על נזקים שהם לא כלולים בקרן. שן, רגל, שיש אותם גם בצאן. אז לכן, מהלשון של המשנה משמע, יותר שמדובר פה לא בקרן, אלא בשן ורגל. ואז יכול להיות כמו רבי מאיר, מספיק להם כאמור שמירה פחותה. ותנתנה שור, מה ישנה דקטני צאן? לא משום דתורה מייתה בשמירתם. לא משום דקן קרן או כתיבה בה, שן ורגל הוא דכתיב בה. כמשמען השן ורגל דמועדין הוא, שמע מינה אפילו שן ורגל למועדין, אבל מספיק להם שמירה פחותה. תניא, מזה שאמרנו שאם הליסטים פתחו את הגדר, ויצאה והזיקה, בעל הבית פטור. רק אם הם הוציאוה בידיים, הליסטים, אז הליסטים חייבים. אבל אם רק פרצו את הגדר, לא הם חייבים, ולא בעל הבית חייב. מזה למד רבי יהושע, 4 דברים העושה אותן, פטור מדין אדם חייב בדין השמיים, ואלו הן הפורץ גדר, כמו הליסטים האלה. פרצו גדר, לא חייבנו אותם. כשהוציאו בידיים, חייבנו אותם. פרצו גדר, אמנם חייב פטור מדין האדם, יהיה חייב בדין השמיים. מי שפותח את הדלת של חברו, והבהם הלכה והזיקה. והכופף קמתו. בן אדם רואה שיש אש מתלקחת, אז הוא מכופף את הקמה של חברו, שם אותה כדי שהאש תתפוס גם אותה. הוא לא שרף בידיים, הוא הגרם. פטור מדין האדם, אבל בשמיים יחייבו אותו. והסוחר עד השקר. הוא לא העיד עד השקר, הוא רק שכר אותם. פטור מדין האדם, אבל חייב בדין השמיים. והיודע עדות לחברו ולא מעיד לו,
כובש עדותו. לא יכול לחייב אותו. בידי אדם לא יכול לחייב אותו. אתה לא בא להעיד שלם לי, אין דבר כזה. אבל בידי שמיים יחייבו אותו. אבל אדוני לעולם, אמן ואמן.